אנליסטים יקרים, קרוב יגיע הרגע שחיכינו לו, וניקולס ישתחרר מהבועה. ברגע שקירקי תשחרר את ניקולס, הוא ייגש ישר לאירה ולטפל. רק אחרי שזה יקרה, נוכל להגשים את החלום שלנו, ולגרום להר הגעש להתפרץ בעוצמה שלא נראתה כמוה. אחרי שזה יקרה, לא יישאר זכר מהעולם הזה. רק מי שישאר פה בבועה, ינצל. ואז נוכל לצאת סוף סוף ולהיות חופשיים. עם מגבלות, בלי מעצורים. טיניק, הכי כיף פה.